שלום וברכה לכל החברים היקרים, כאן איתמר טיפליצקי. רציתי להציג בפניכם סקריפט חדש שפיתחתי עקב טעות שקרתה לי. הכנתי ספר בתג סידור, כפי שאתם רואים. הסידור הזה, הלקוח ביקש שיהיה מספרים. אני בטעות עשיתי את היבוא והצבתי את התוכן עניינים, אבל עשיתי את זה עם יבוא של אותיות. ולייבא, מי שיודע, לייבא מחדש את אותו תוכן עניינים עם כל הקודים ולתת קודים מההתחלה, לא היה לי כוח, אז החלטתי לפתח סקריפט שיהיה לו גם עוד כמה אפשרויות לכל מיני דברים. אז מה שהסקריפט הזה עושה, הוא מזהה אוטומטית, כן, על ידי החיפוש הזה שיש לנו כאן, הגרפ הזה, יש לנו גם אפשרות לחפש אותיות או מספרים, כן, אז מה שהוא עושה, הוא מוצא את כל אותיות והופך אותם למספרים, ובואו נראה איך זה עובד. יש לו פה את הסגנון תו שלו, בסדר? לכל אחד יש את הסגנון תו אחרי שהוא כבר הכיל עליו. אנחנו לוחצים ממר, ובואו נראה, סליחה, כן, הנה. הבנתם? יש לנו גם דרך אגב בכל הסקריפטים החדשים שאני כבר מייצר, אני רושם פה בדיוק, יש לנו שורת מצב שתמיד אפשר לראות כמה נשאר ואת ההתקדמות, זה מאוד מאוד מייעל את העבודה. אז יפה, זה מה שהסקריפט הזה עושה, בלי לייבא מחדש ובלי כל הבלגן. עכשיו, למה הסקריפט הזה יכול להיות טוב? זה יכול להיות טוב גם לבולטים. אם יש לנו כאן כמו הבולטים האלה, המספור הזה שאתם רואים פה, ואני רוצה להפוך את זה לעברית, בלחיצה אחת זה יכול גם כן להפך לעברית. כמובן, אם נתנו לזה סגנון תו, ברגע שיש לו את הסגנון תו שלו, אז הוא גם כן יכול להפוך למספרים. מלבד זה, סתם דוגמה, אם במקרה ואני הייתי רוצה לעשות איזה קובץ כזה בינארי, כן? והייתי אומר לו להפוך את זה, אז תראו מה היה קורה. אתם שמים לב מה קורה? הוא הופך את כל הקובץ לקובץ בינארי, מקודד. למה זה טוב? זה טוב באופן כזה שאנחנו רוצים לשלוח איזה קובץ סודי, כן? ואנחנו לא רוצים שידעו מה יש מאחורי המילים האלה ורק אנחנו נוכל לפתוח, אז זה משהו חמוד כזה, אפשר לקודד את הספר, ואצלנו אנחנו פשוט בחזרה לוחצים להפוך את זה ממספרים לאותיות, וזה יהפך בחזרה ממספרים לאותיות. לוקח לו קצת זמן כי השיטה של העבודה שלו פה היא קצת שונה, אבל זה יכול להיות נחמד לכמה דברים, ליודעי דבר. אני אעצור את זה כאן רגע, בסדר? שלא יהיה לנו את כל הזה. בסדר? אז יש לנו פה גם פרופיל שנשמר, שמחפש, הגרפ מחפש אוטומטית את בואו נראה למשל את המספרים, בסדר? איך זה עובד. אז אני רוצה להכיל עליו סגנון, אני יכול להכיל עליו גם כזה סגנון אם בא לי, לוחץ עליו החל סגנון, הבנתם? ואוטומטית הוא הכיל את הסגנון הזה שהכלנו כאן. פונקציות נחמדות, זה יעיל וטוב לכמה וכמה דברים, וזהו. אם יש לכם איזה רעיון מה להוסיף ומה לשדרג כאן, אז זה הזמן וזה המקום לפני שזה עולה לשולחן מלכים ויוצא לאור. בשורות טובות וכל טוב.